מדי שנה אנו מעניקים בכתב העת הפנקס עיטורים ליצירות מצוינות לילדים ונוער. השנה אנו מייסדים בכנס הענקת עיטור לתרומה משמעותית לספרות הילדים הישראלית, כחלק ממהלך גדול יותר לעידוד יוצרים וקידום יצירה מעולה לילדים. אנו גאים לפתוח את המסורת הזאת החדשה עם הענקת עיטור ליוצרת החשובה אלמה פרנקל. העיטור מוענק לעבור... רגע, בעצם אני צריכה לשים את זה שנייה. כדי שתראו ולא שכחנו את המוטו. כי אנחנו גם שמנו לב שחשוב מאוד המוטו, והמוטו הוא We are the champions, of course. אז העיטור מוענק לעבור סגנונה הייחודי שבא לידי ביטוי בספרות הילדים מזה עשורים רבים, הן כסופרת מאיירת והן כמאיירת טקסטים של כותבים אחרים. ספריה המוכרים לכל ילד בארץ, רלוונטיים תמיד ומספקים חוויה אסתטית, תחושית ורגשית חזקה. אני לא צריכה להוסיף על מה שתור אומרה. פרנקל נכנה בהבנה עמוקה של היחסים המפרים בין טקסט לאיור והבינה את חשיבותו של ייצור הספר כולו בחוויית הקריאה. כך יצרה קורפוס יצירה מגוון אך בעל קו סגנוני המזוהה עמה והותירה לעד את חותמה על ספרות הילדים בישראל. הספרים שעוסקים בסיפורי יומיום וגם אלו המתארים סיפורים אגדתיים מציגים שילוב יוצא דופן של הומור, תיאור מהימן של עולמו הפנימי של הילד ואת היותה אומנית של מסירת סיפור דרך טקסט ואיור. אז בגלל שמקודם הזכרנו, אמרנו שהכסף הורס הכל, אז אנחנו לא נעניק כסף, אלא רק עיטור ופרחים שתכף אני אביא. אז אנחנו מזמינים את אלונה פרנקל לעלות את זה. מתחשק לי זה לבכות. אז לפני שאני אוכל להראות לכם את מצגת, שזה בכלל דבר כביר, כי כשאני נולדתי בקושי המציאו את החשמל בכלל. ועכשיו, כל הטכנולוגיה שקיימת, ממש... אבל אני החלטתי להתחבר, כי באמת, מנצלת את האפשרויות, שאפשר גם לצבוע במחשב, ואני עושה את זה, ואין חשש שאיזה חתול יעבור על זה, מה שקורה לעתים קרובות וישאיר עקבות, או איזה ילד שיכין שיעורי להחליט להוסיף לי זנב למשהו, שרק לאחרונה הבן שלי הצעיר מיכאל הראה לי באחד הספרים שעשיתי לפני איזה 30 שנה, הראה לי שם משהו הוסיף זנב למשהו. ואני בכלל לא שמתי לב, כי השולחן העבודה שלי, שהיה תמיד בין הארון בגדים לארון ספרים ולחתול, אז היה שולחן של כולם, זה אף פעם לא שמרתי על איזה חדר משלה או דברים כאלה. עכשיו, אז לפני שאני אספר לכם את הסיפור שאני התכוונתי, איך אני אספר? לא, אני אתלה. זה יאיר. בן זוגי יאיר. טוב, אז לפני שאני אספר לכם את הספר שהתכוונתי, שיצא ככה שדווקא במושב האחרון שלנו דיברנו על פוליטיקה, וזה בעיניי ספר שאני ממש אחד שהזמנתי אצל עצמי, והוא ספר פוליטי. אני קודם אני אקריא לכם אותו, ואני אראה לכם את האיורים, ואחר כך אני גם אספר לכם כמה דברים שיכול להיות שהם סמויים מבבת ראשון, אבל לי תמיד יש אמביציה כזאת שאחרי שהילד בדרך כלל לומד מזר מאוד את הטקסט של הספר, אז אני תמיד מאוד משתדלת שיהיו עוד כל מיני דברים תמונים ככה בין הקווים, בצבעים שהוא יוכל לגלות, ואם הוא לא יגלה בגיל 3, אז כמו שדוקטור ספוק אמר בספרו המופלא,
בוכלר, אני לא זוכרת, בכל אופן, בני הבכור, שהוא עכשיו בן 53, זה היה הספר שהיה בבית, ובאורך פלא שהוא היה נופל, תמיד היה נפתח על העמודים, למה הילד בוכה? היום יש המון ספרות בכל מיני נושאים, אבל אני הולכת לפי הלב שלי. אני לא חושבת שהוא פחות טוב או חוכמה או חכם מהרבה... בסוף, מה שקרה, שכל מיני דברים שאני עשיתי מתוך הלב ומתוך הרצון הטוב כבר, כי חשבתי לעצמי, מה כבר יכול להיות הכי גרוע? אני רוצה שהכל יהיה בסדר. הילד מבסוט, אז מה כבר יכול להיות הכי גרוע? אז לא, לא, לא הלכתי לפתרון. בכל אופן, אז מה שרציתי לספר לכם, דובר כאן על, על, על באמת העניין של פוליטיקה, וזה הספר שאני אראה לכם, אבל גם אני רוצה לשנייה להתייחס למה שדובר כאן על בפורום, אני חושבת, שהיה בפאנל. עכשיו לא אומרים פאנל, אומרים פאנל, וגם כמובן לא אומרים רחוב שמקין אלא שמקין, ויש כל מיני דברים כאלה. אז דובר איך... האם הספרות חוזרת להיות שוביניסטית ואנטי פמיניסטית ודברים כאלה, פתאום מוסתות הילדות לתוך כל הג'אנקים של הנצנצים, אבל אני מודה, אני כל כך אוהבת נצנצים. מישהו יבוא אליי הביתה מלא צעצועים קיצ'ים, זה ממש מביש. בכל אופן, אז אני חשבתי לי, שהיה לי בראש, זה מה שאני רציתי לספר לך, היה לי בראש המון זמן לכתוב ספר על איך באים הילדים לעולם. שכל הספרים שיש ויש די הרבה, אז מתחילים מזה שהבטן של האמא טפחה וטפחה, ובסוף מראים איך אפילו בפנים שם יש איזה יצור קטן, ואחר כך הילד נולד, ויש לך אח קטן או אחות קטנה, שאתה כמובן מתאב ורוצה להחזיר מהר לבית חולים, ובסוף אתה תחבר אותה, בסוף תאהב אותו או אותה. ולא כתוב איך נכנס הבטן, מאיפה יצא מהבטן. המון ילדים חושבים שבכלל האמא אכלה אותה, את הדבר הזה, והוא גדל וגדל, כמו שקורה לפעמים, במאכלים מסוימים שמנפחים את הבטן שם. אז חשבתי, ובמיוחד גם, שכל השיח שקשור בכלל למי ולאיך אנשים ובכלל מתרבים, אז נהיה מאוד מאוד טכני, מפני שמדברים אך מה ששומעים, וילדים שומעים את הכל, הכל הם שומעים. אולי באותו היום הם לא מבינים בדיוק, אבל כמו שהזכרתי, דוקטור ספוק שמה, שכל דבר כמעט שהילד לא מבין בגיל 3 או לא יודע, אז הוא ידע בגיל 4, וכן הלאה. או יש גם ילדים טיפשים ואנטיפטיים, זה גם צריך לדעת. ואז, לא, כי המון פעמים שואלים אותי לאיזה גיל הילד, אני אף פעם לא יודעת להגיד. כי באמת יש ילדים שזה בגיל 3 מתאים להם, ויש כאלה בגיל 33 שלא מתאים להם, לא יודעת. זה יודעות תמיד הספרניות, בטח יש כאן כמה, סליחה, והמולים גם כן צריכים לדעת, מפני שהם צריכים למכור. תגידו לכם, מולים זה סוג של קונספירציה. הם רוצים למכור ספרים. המשפט האחרון שאני שמעתי הוצאת ספרים מאוד מכובדת על איזה ספר שראיתי, אז זה היה, לא, זה יותר מדי טקסט. היום, אם יש יותר מארבע שורות על עמוד, אנשים לא קונים. כי ספר, אם אי אפשר לקרוא אותו תוך 6-7 דקות לפני השינה, אז ההורים לא קונים. נו, תשמעו, אז אני כמובן לא נכנעת לדברים האלה, כי היום אני באיזשהו מצב באמת של לוקסוס, שאני לא חייבת. פעם הייתי חייבת, כמו שדליה אמרה, 100 שקל חדש כל חודש, יותר אפילו מ-100 בשביל פרנסה. היום קצת יותר טוב, אז אני לא חייבת, אז כמובן שאני לא אעשה את זה. אבל אז ככה הלך לי בראש איזשהו ספר שנים, איך באים ילדים לעולם, כאשר
רציתי לדבר לא על, לא על אפריה ולא על פונדקאית ולא על זוגות ש, שמערבבים את, ה, את הזרע שלהם ו, ועל מנת לא לדעת מי באמת האבא הביולוגי, שזה לא חשוב, ולא על כל הדברים הטכניים שוודאי מופלאים לאנשים שבאמת זקוקים להם, אבל עדיין רוב העולם לא ככה. גם רוב הילדים בארץ נולדים שבאמת בחור פוגש בחורה ומתאהבים וביחד ומזדיינים וגם לפעמים יוצא ילד, מזל שרק לפעמים, כן? לפחות בעדה שלי. בכל אופן, אז אני חשבתי לי, וכל הזמן השתדלתי, זאת אומרת, לא כל הזמן זה מה שעשיתי, כל פעם עליי דעתי, ואפילו אספתי בכל מקום שהייתי, אספתי ספרים על הנושא הזה, ולאחרונה נדמה לי שמצאתי את הטון הנכון. כי זה הכל עניין של טון, זה העניין של גם המוזיקה וגם הצורה שאתה מגיש את הדברים האלה, שזה גם יהיה רגיש, אבל לא רק שם. בכל אופן, אז אני חושבת שמצאתי את הטון הנכון, וכתבתי ספר, באמת, קודם כל ציינתי שכל היקום כבר היה מוכן לקבל את התינוק הזה, אבל החיים וגם השמיים והכל. ואחר כך פתחתי את זה, שלום, אני אמא של נפתלי כרגיל, כן, אני מאוד אוהבת החזרות האלה, שהן ככה מין הפסקה כזאת, וינייטה כזאת במילים. ואני רוצה לספר לכם שעדיין לא הייתי, איך היה שעדיין לא הייתי האמא של נפתלי, אלא סתם הייתי בחורה, פעם גם אני הייתי בחורה. אז כי אני גם כל מקום שאני בא, אני הכי לא מגיעת, אבל אין דבר. אז כתבתי וכתבתי בפשטות כזאת, באמת, על כשהכירו והתאהבו ולא רצו להיפרד, ואז היו ביחד, ואז התעלסו, מצאתי מילים רכות, ואז הפוט של אמא של נפתלי קלט, או אולי הפין החליק, אני לא זוכרת איך, והיה להם טוב, והיה להם נעים ושמח, קודם כל שמח, וטיפה יצא, וזה לא הוציאה אותי שום דבר אנטומי, כי גם אני לא כל כך מתמטרת, חושבים שלי זה היה קל, לא. אבל אני חושבת שמצאתי את הדרך הנכונה. זהו, וציירתי את זה. והבאתי את זה לאחד המו"לים המאוד גדולים. והגברת אמרה לי, כך, ישבו בישיבת מערכת, והיא אמרה לי שכולם קיבלו שוק. הפין החליק הפין של אבא של נפתלי, שעדיין לא היה אבא של אף אחד, החליק לפוט של אמא של נפתלי, שעדיין לא הייתה אמא של אף אחד. והיה להם נעים וחמים וזה, וטיפה נפלטם בתוך הטיפה, התרוצצו המון זירונים, והזירון הכי חזק, הכי עליז, הכי שובב, הצליח, זה הטוב. אז הם קיבלו שם. קיבלו שעות, ואמרו לי, אמרה לי, תשמעי, זה באמת מצוין מאוד יפה, וזה כתוב מאוד יפה, ותקנה לי ולא תתאי משמע, אלא סרסה את הספר, תח, חתך, לא פין, לא פור, לא זה, נכנס, אוקיי. היא אמרה, אולי עם הדודה של מישהו פה, איזה רע. בכל אופן, היא אמרה שהיא לא מסוגלת להקריא ספר, היא לא מסוגלת להוציא לאור ספר שהיא לא יכולה להקריא לנכדים שלה. בסדר, לקחתי בחזרה את הספר, לא יודעת מה יהיה איתו אחר כך, אבל בוודאי זה יישאר כמו שאני רוצה. חוץ מזה, למה ש...
אני כבר יש לי כמה כאילו, לא שיש לי ביטחון, אין לי ואולי זה אפילו מזל שלי, שאני כל כך על כל דבר משקשקת ומתלבטת והכל. אבל זה רציתי פשוט שתדעו מה זה. והלכתי לבית אריאלה, ובית אריאלה הוצאתי ערימה של איזה 10 ספרים. בעברית, ובבית היו לי גם בלועזית, בעברית, על הנושא הזה. שכתוב, כתוב, פיל ופון, ואפילו מצויר בפנים, ואפילו מצויר שהייתה להם אבית של עונק. ככה כתוב. ובסדר, מצויר היום בנועה, אבל, וכתוב אני לא יודעת. לא משנה, אז זה לא שאני תספר. אז אם תראו פעם, הילדים איבנו. הילדים, הרי הם שומעים הכל. אז אומרים, לא, אצלנו לא פותחים טלוויזיה. מה פותחים טלוויזיה? עכשיו מה שקרה עם התאומים. יש ילד שלא יודע על זה, הרי אי אפשר לתאר, ומה שהם באמת לא בדיוק מזהים כעת, אז בעוד יומיים, שלושה, שנה, שנתיים הם יזהו, וזה דברים הכי נוראים בעולם. כי העולם קשה וגם החיים. אז זה, אבל מה שרציתי, מה שזאת דיברה, זה נורא רגש אותי, אני ממש קצת, אני נמוכה מאוד, אפילו לא קצת. לא רוצה להגיד כאילו, לא ידעתי שאני כזאת, קלישאה, אני לא משתמשת בקלישאות, אני בורחת מהן כמו מאש, שזאת קלישאה שגם לא הייתי משתמשת. עכשיו, אני באמת הרבה לכם ספר שעשיתי אותו, כאילו הזמנתי את עצמי ספר פוליטי, כי אני פוליטית, אני חושבת שפוליטיקה זה ביסוד של כל דבר. ואני לא קונה את כל ההפגנות, פה זה קוטג' ופה זה קפה ופה זה זה. אנשים, על מה אתם מדברים? אתם כובשים מאות אלפי בני אדם. אז אתם מדברים פה זה, על מין דברים כאלה. או למשל פמיניזם, יופי, תמצאו נגד אלוהים אתן הפמיניסטיות. כי אלוהים הוא הכי מפלה, כל הדתות המונותאיסטיות. הכי מפלות את האישה, בכל מקום, בצורה מזוויעה. זה הם לא מעיזים לעשות, לא. מדברים על חזיות. טוב, אצלי על העניין הזה אין מה להזכיר את זה כמובן, כי רק זה היה מונע ממני להיות פמיניסט. אז זה ספר ששמו סיפור על נסיכה, פיל, סוס, כלב, חתול, כיפור, ציפור, דבורה וזחל. וזה, אני מאוד אוהבת לצייר על ניירות צבעונים. נייר לבן, כל כך יפה וכל כך מפחיד, שאני מסתכלת ואני אומרת, איך אני אלכלך את הנייר הזה? מה אני אשים פה? נורא מפחיד אותי. מי שעוד נורא פחדה מנייר לבן, זה ודאי אתם לא מנחשים אפילו. זאת חברתי רות צרפת, שמתה ומה, ישר בא לי לבכות. יש עכשיו רות צרפתי המופלאה, הציירת הכבירה, שגם את הסופרת נהדרת. עכשיו במוזיאון רמת גן יש תערוכה נפלאה, ענקית, של יצירות של רות צרפתי, דווקא לא על האיורים, אלא על הפסלים והציורים. אז היא גם פחדה מנייר לבן. היו כועסים עליהם בהוצאות, כי הייתה לפעמים מביאה את הציורים על כל מיני פיסות נייר שהייתה אוספת מפח אשפה וזה. אמרנו, אני מפחדת, הדף הלבן כל כך יפה. רות, שהיא גאון אולטימטיבי. טוב, אז הסיפור הוא כזה. אז אני מקווה שאני תוכל. לפני, פעם אחת, לפני שנים רבות מאוד מאוד, הייתה נסיכה חכמה, טובה, יפה, יפה נפש ובת מזל. במדינתה הקטנה שעל הגבעה חיו עמה ידידיה, דבורה, ציפור, כיפור, חתול, עצלן, כלב, סוס ופיל ענק. הדבורה הכילה את הנסיכה דבש מתוק, הציפור שרה לה שירים, הכיפור ששע אותה במשחקי מחבואים, החתול סיפר לה אגדות, הכלב היה נאמן לה, הסוס הרכיב אותה על גבו, ובימי השרף חמים, החמים, היה הפיל מטיל עליה צל ענק. אני דיסלקטית בצורה ממש מבישה, אז נגיד החכם, אז אני טועה בדברים. איך אני למדת את השפה הזאת שכותבים להם? וכך, חיו להם בצוותא, במזג אוויר נאה, והזמן חלף לו בשלום ובשלווה. עד שבוקר
בהיר אחד. זחל קטן, מכוער, רעב, מכוער, רעב, וחמדן הזדחל דרך ריק בשער, בשער מדינתה של הנסיכה אשר על הגבעה. והזחל הזה היה מין יצור משונה כזה. הוא סבר ושמן וגדל רק כאשר מישהו פגע בו, רעב מאוד, זחל הזחל וחיפש לו דרך לסבוע. זחל וזחל וזחל, עד שפגש בדבורה. פתח זחל את פי ואיים עליה. הדבורה נבלה מאוד, עקצה אותו ואפלה. מרוצה מאוד, טפח הזחל. וכך אני לא אראה, אני אמשיך, הוא זחל, אז הוא פגע בציפור, וציפור נקרע אותו, והוא טפח עוד יותר. ואני בקיצור מספר לכם, לא ממש מקרה. והמשיך הזחל ופגש בכיפות, והכיפות, והוא הפחיד את הכיפות, והכיפות דקר אותו, והוא טפח עוד יותר, כן, נכון, כיפות. והוא טפח עוד יותר, ואז הוא הביא את החתול, והחתול כעס מאוד, וסרט אותו, והוא טפח עוד יותר. ואז הוא זחל, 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 ופגש בכלב, והכלב נשך אותו, והוא טפח עוד יותר. זחל, זחל, פגש בסוף, בכלב. מה קרה? הנה, יאיר, זה התחרפה. פגש ב... יאיר, זה לא עולה. מה נעשה? לא עולה. אוקיי. פגש בסוף, לא, עכשיו אני בבקלת, לא עובר. פגש בסוס, והסוס בעד, והוא בסדר. לא, אני לא, לא, אני לא. תפח, והזחל, תפח וסבר, וכשהוא פגש, הזחל פגש בפי, כבר היה ענק ואדיר, הוא חשף אותו מטרטף. אך הפיל הדף אותו בחדק שלו והתרחק בצעדים כבדים. ואז הזך, האפסום והיום והנורא פגש את הנסיכה. והנסיכה הייתה מאוד אמיצה. היא לא נבלה ולא עקצה ולא דקרה ולא נקרה ולא סבתה ולא נשכה ולא מעטה ולא הטפה. מספיק ודי, אמרה הנסיכה, והביטה לו בעיניים. והזך, שלא קיבל מה שהוא ציפה, השתהה. התבלבל כל כך, שהחל להצטמק. הלך והצטמק, הלך והצטמק, הלך והצטמק, עד שהיה קטן, קטן, כמו בתחילה. הוא התקרבל, הוא הזדחל בחזרה לחריץ בשער מדינתה של הנסיכה, והפך לגולם. חלפו יום יומיים, שבוע שבועיים, והנה בוקר בהיר אחד, רעד נהג גולם ובקע ממנו פרפר נפלא. והפרפר יישר ויבש את כתפיו, ואב, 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 בחזרתה, בחזרה למדינתה של הנסיכה אשר הנגיעה. והפרפר הנפלא נח בשערה של הנסיכה, והדבורה הכילה אותה דבש מתוק, והציפור שרה לשירים, והכיפות שישר אותה במשחקים הרבים, והחתול סיפר לה אגדות, והכלב היה נאמן, והסוס הרכיב אותה על גבו, וכאשר הייתה יפו, אנחנו כולם בצל שהפי הענק הטיל. וכך חיים להם בצוותא עד היום הזה, במזג אוויר נאה, והזמן חלף לו בשלום ובשלווה. מההתחלה, מההתחלה, נחזור, נחזור, איך אני מתחברת ממש להתחיל?
מההתחלה, ולהסב את תשומת לבכם למשהו שנמצא כאן בציור. קודם כל, אם שמתם לב, כל אחד מבעלי החיים האלה שמופיעים כאן, יש לו תכונות טובות ורעות. כי הדבורה יכולה להביא דבש, אבל היא גם מוקצת. וחתול יכול לגרגר לספר, שזה בעצם חתול שמגרגר, הוא מספר אגדה, כמובן, זה ברור. אבל הוא גם יכול לשרוד שהיקולים לאסריטות של החתולים שעכשיו אחד מסגר וכולי. ואז כמובן שבחרתי את בעלי החיים שיש להם את התכונות האלה, שבעצם בכל אחד, תלוי את מה אנחנו בסך הכל מעדיפים לטפח, או מה שלשמחתנו החיים לא זימנו לנו שנפתח את הצד האחר. עכשיו, אני מאוד מאוד אוהבת את המומנט, את האלמנט של הקשר. גם מסיפורים שאבא שלי היה מספר לי שישבנו במחבור על תיבת נוח ושבסוף הייתה קשת, וגם בכלל איפה שאני רואה כל, אני כל מקום שאני ראיתי קשת, אני זוכרת את היום, השעה והמקום ומי היה איתי, כל כך אני אוהבת את זה. עכשיו, אז אני משתמשת הרבה מאוד במוטיב הזה של הקשת. אז כמו ששמתם לב, יש קשת. עכשיו, אז קיימת הקשת, ויש בה את צבעי הקשת, אבל ככל שהסיפור הולך ומחמיר המצב, נהיים דברים רעים, החל מכאן, אז צבע אחד נעלם מהקשת. זה כאילו, שהולכת בשבילי, זה כאילו התקווה הולכת ועוזלת. אז פה נעלם הסגול, ופה נעלם הכחול, ופה הירוק, הצהוב, הכתום, האדום, הסגול בסוף נעלם. ובאמת, אוי ובוי, מצב לא פשוט בכלל. אבל כאשר לבסוף, בכל זאת, בוקע הפרפר, אז הוא למעשה תומן בכנפיו, בצורה שלו, את צבעי הקשת, שזאת התקווה החדשה. ובציור האחרון, אז הוא גם כן, כי כל אחד מבעלי החיים במיקרוקוסמוס הזה, יש לו תפקיד, וגם הפרפר קיבל את התפקיד שלו. אז בהרבה מאוד מהספרים שלי, אני תמיד מכניסה את הדברים האלה, שאין לנו זמן, אז אני לא יכולה לראות לכם, כל מיני דברים כאלה שאני מאמינה שבמהלך ההתבוננות מגלים את זה, ואם לא, גם בסדר. אני נהנית מזה. עכשיו, עוד לרותי בספרים שלי, בכל אחד בעצם, יש תמיד הצעה לאפשרות של סוף טוב. אף פעם אין שם איזה דאוס אקס מקינה, כמעט אף פעם, שפתאום הכל נהיה טוב, כי אני יודעת שזה לא ככה, אבל מצד שני, אני מאוד מאוד מאמינה שזה כן יכול להיות ככה. אז זהו, זה מה שרציתי לספר לך. יש לי עוד זמן? לא, נכון? אין לי, אוקיי. פה אין לי, אבל ככה אני מקווה שעוד שמעתם על הסיפור שלי של איך נתתה לי לעולם ספר מלא אהבה שנבהלו ממנו, קיבלו שוק. כן, זאת אומרת, כל חדשות שאומרים לה, ועוד מה שאני רוצה לספר, הספר שלי, המלא אהבה, הוא אנטי-פורנוגרפיה. כי מה שעכשיו שמדובר על מין, זה או על התרבות בדרכים שהן ברכה לאנשים, אבל בעצם לא טבעיות בכלל, אפס לגמרי לא, יופי שיש, אבל לגמרי לא, או פורנוגרפיה. עכשיו, אם ילדים, בני אדם שגדלו על פורנוגרפיה, וזה לא שגדלו, מה זה גדלו? בטח שגדלו. אז אנשים אומרים, לא, אנחנו לא פותחים טלוויזיה. מה פותחים טלוויזיה? נכנסים לאוטו, נכון? אז יש פתקים כאלה, ציצים ותחתים ותנוחות ולשון נוגעת בכל מיני דברים. אז זה מה, ילדים כל הזמן, כל הזמן פרסומות,
ובכלל, עכשיו משתמשים בילדים בטלוויזיה, אתם ראיתם מה שקורה? אני לא יכולה להבין את זה. אסור שילדים ישחקו בפרסומות בטלוויזיה, זה נורא. פעם היה דרך אגב חוק נגד זה. אז הספר שלי, שמכניס את האלמנט של, של כל התהליך הזה, של איך באים לעולם, שזה כולל את האהבה, זה אנטי-פורנוגרפיה, שיהיה למה להשוות בכלל, כי אין למה להשוות. אז לכן אני מעניין אותי, אולי יש למישהו עוד זמן פה להגיד משהו או שניפרד. טוב, אז אנחנו ניפרד בינתיים, ותודה מאוד מאוד.